מקבה רחוקה, הגיעה ילדה, לא עשירה, לא נסיכה, אבל עם פלדה. ממלבד קיר זה מזוודות בלי היסוס, ואמרה למוריס, יאללה! אין זמן לטיפוס, חלס להסתובב, בונים בית חדש, בקיבוץ מרחבי החלוצאים ממש. הציפורים שרו, השמש בערה, מי ידע שגולדה תהיה כזו אגדה? דיפלומטית מלידה במוסקבה, שגרירה בקריזמה שלחה את כולם, את כבשה בכנסת שרה, בונים פה בתים כדי שלכל עולה יהיו פה חיים. טסת לאמריקה, נו כסף לטנקים, בלי זה חברים אין לנו פה צ'אנסים. 50 מיליון דולר הסט בארוחה, בלי ויכוחים רק עם רוח ולחימה. קפה ביד, קבעתם גורל של אימפו ומיד. בין העשן לריח, הלחם החם, נולדו החלטות ששינו את העולם. הגנרלים בקורסאות וגולדה בראש,